מקרן שרפ, XR55X, מקרן בטכנולוגיה DLP, בעל 6 סיגמנטים של צבע. המקרן מיועד לחדרי ישיבות, כיתות הדרכה וקולנוע ביתי. המקרן בעל עוצמת תאורה חזקה של 2700 אנסי לומינס. תאורה מאפשרת הקרנה בחדרים מוארים ברזולוציה טבעית גבוהה של 1024x768 פיקסלים. למקרן זה יכולת הקרנת סרטים ב-High Definition 1080 פיקצ'ר. כמו כן, תמיכה ויכולת הקרנה בתלת מימד 120 הרץ. למקרן שרפ שתי כניסות מחשב, אחת מהן משמשת גם כיציאה למסך חיצוני. למקרן כניסת קומפוננט, כניסת S-Video וכניסת RS232 לשליטה מרחוק על המקרן. מקרן השרפ הינו מקרן רב שימושי, בעל עוצמת תאורה חזקה, רזולוציה גבוהה ואיכות תמונה כמו שרק שרפ יודעים להניף.